שלום חברים, כאן אלדוד Eventually my box had been found. Well, hello. זה משחק ראשון, סבבה. זה משחק ראשון. Can I go watch the X-Files for a while? יופי. משחק בוא נעשה את הכסף. So... ואני אעביר לכם. אוקיי, חזרתי. אוקיי, בוא נראה. וזה התפוצץ עליו. בום! בואנה, התפוצץ. בוא נזרוק עליך עוד אחד. עוד מתנה. לא, אני לא רוצה מתנות. חברים יקרים, אני באמת רק מתחיל ואני רוצה שתעזרו לי. תנו לייק. כאילו... תתנו, אם לא, אל תתנו, כאילו... אני רק רוצה אם אתם רוצים איזה משחק שאני אשחק, אז תרשמו לי בתגובות, אני אנסה לשחק. לא בחנות, לא. בום, שני ריבונים. בום. לא. לא רוצה. Don't stretch me! נשלוח אותו ככה. אני גם בכלל. Hear me crunching! Do I look taller now? לא רוצה. לא, זה לא בסדר. I'm gonna be sick. Think of your karma. No! זה רימונים. Oh please, God, no, please. אני מלך הרימונים. I don't like it. אף אחד לא יכול עליי. יאללה, תמות. Think of your karma. What's going on? Oh! Hey, stop! לא רוצה. So... אוקיי, חזרתי. פצעתי אותו קשה. לא יודע, טוב, נראה לי המשחק הזה לא משהו, אני אעבור למשחק הבא. אוקיי, וחזרתי והיום אני אשחק גם במשחק הזה. להשמיד את היקום, בוא נראה, להשמיד את הכדור. אוקיי, זה הכדור שלנו, סבבה, שם השמש. פה הירח, סבבה. אוקיי, למה זה ככה? אני רוצה קרן, כאילו. אז אני אעשה לכם משהו. אני מנגוח ישראלי, אל תדאגו. רואים, אני ונגוח אמיתי. עכשיו אני אגיד את כל הכדור. תקשיבו, יש טריק ממש מיוחד בדבר הזה. אתם רואים שם את השמש, אתם רואים את השמש? אם אתם יורים עליה, בוא נגיד זה יכול להרוס את כל הפלנטה, כאילו... בום! ראיתם כאילו... עכשיו הקפאתי את השמש, פגעתי בה, ועכשיו כל הכדור עומד להתפוצץ. לעשות טריק ממש כיף. בום! אוקיי, זה היה פשוט וקל. נכון? עכשיו בוא נעבור לזה. סבבה, בוא נשלח מלא. רגע, וואי. בסדר, נו, שתוק. יאללה, בוא נשלח מלא פצצות. בוא נע מה זה. בוא נשלח מלא פצצות. תסתכלו איזה לייזרים יפים יש שם. יש פה פשוט מלא לייזרים יפים. ראיתם? יש פה גם כאלה כדורים. יש פה גם כדורים כאלה. בואו נראה, ראיתם איזה לייזרים יפים אבל. בואו נראה, אני אשלח אותו לפה. אתם רואים משהו סגול כזה, איתן בוקס. בוקס. אוקיי, ניתן פה עוד כמה צ'פחות כאלה.
כאלה וכלבים ותמנונים. ניתן פה גם ככה משהו כזה. מה זה הרוב? אין לי מושג. בוא ניתן כזה פה בבקשה הקורות שלו. נשמיד את הכוכב אשכרה. תראו כמה אני עושה, כמה אני משקיע בכוכב. וואו וואו, איזה לגים, איזה לגים. אוקיי, בוא נשמיד אותו כאילו. אוקיי, עכשיו אני עובר לזה. אני אעבור ללייזרים. הנה דיסקו. חברים, אם לא עשיתם לייק וסאב, אני מאוד אשמח אם תעשו. ותוכלו גם לתת שתדעו יש סרטון חדש שעולה לראות. ואם אתם רוצים שאני אשחק במשחק שאתם רוצים, כאילו פשוט תכתבו לי בתגובות. ננסה לראות, אני רוצה אולי מטרת לייקים, לפחות 5 לייקים, 5 לייקים, נתחיל ככה. אוקיי, אני אשמיד את הכדור, ואז אני אפסיק להיום או לעכשיו. השמדתי. אוקיי, אז חברים יקרים שלי, זה היה כל היום. נתראה בסרטון הבא. יאללה.